ילדים חביבים, אנא. חבר'ה, אפשר לשבת? האבן הזו היא לזכרה של פרומקה פלוטניצקה. מי הייתה פרומקה פלוטניצקה? פרומקה הייתה קשרית. ארגון אייל, אתם יודעים מה זה ראשי תיבות אייל? ארגון יהודי לוחם. ארגון יהודי לוחם. ברגע, כמובן שהם ירדו למחתרת, הארגון היה מחתרתי, הוא בלתי חוקי, והייתה בעיה קשה מאוד. בחורים, אברהם כבר הזכיר בבית הקברות, הראה לכם קבר של מישהו שתפס אותו שמלצובניק. מה זה שמלצובניק, אתם יודעים? האלה שסוחטים אותם. כן. רואים מישהו ומה, אי אפשר להפסיד שום דבר, אומרים לו, לוקחים אותו הצידה, מפשיטים אותו, אתה יהודי, נסגיר אותך, ואז היהודי מתחנן על חייו, הוא אומר, אני יכול לתת לו כל מה שיש עליי, כל הכסף והזהב, בלבד שלא תלשינו. אם הם אין שום מסרים, הם לוקחים את הכסף ולא מלשינים, אבל היו גם כאלה שגם לקחו את הכסף וגם הלשינו. בקיצור, היה מסוכן מאוד להיות יהודי צעיר ולוחם, בכלל להיות יהודי בגטו ורשה. ולאנשים היה קל יותר. אני רוצה רק לומר לכם על הגברים. נסעתי פעם עם אל בשם דוד הפרטי. יהודי בעל עסקים ממולח מאוד, גם יליד ורשה, שאחר כך עבד ביד ושם. היה אדם מאוד עשיר, עשה את הבוקטה שלו והחליט שהוא עובד בהתנדבות במחלקה לחסידי אומות העולם. והוא סיפר לי שמה שהציל אותו בעצם במלחמה זה שאבא שלו שלח אותו בגיל 5 או 6 ללמוד בחדר, והוא היה כבר אז טיפוס, והמלמד היה לפעמים מפליק פה ושם עם המקל, היינו שרים במקל, בסרגל. והוא חזר הביתה ואמר לאבא שלו, אני לא הולך לשם אפילו פעם אחת יותר, אני לא מוכן שמישהו ירביץ לי. אבא שלו היה יהודי חרד ואמר, לא יעלה על הדעת, הוא אמר, אני הולך ללמוד בבית ספר פולני, לא רוצה ללמוד בחדר. ישב בבית יומיים שלושה, בסוף אבא נשבר, שלח אותו לבית ספר פולני. מה הוא למד מזה? הוא למד לקלל בפולנית, וזה בעצם מה שאפשר לו בשנות המלחמה להסתובב חופשי בוורשה. הוא ידע מצוין פולנית, היה לו צ'ופ, אתם יודעים מה זה צ'ופ, בלורית. היה לו מראה פולני טוב, וכך הוא הצליח להינצל. אז לנשים, ואותו דוד הפרטי, הבאתי אותו לטירת צבי, שיספר את הסיפור שלו, שהסיפור מרתק. והבנים שלי פעם, לפני שהייתי לבנה, הייתי בלונדינית, והבנים שלי הם כולם צהובי שיער. והוא ראה את הבן הקטן שלנו, לוטן, והוא אומר לו, לך יש מראה ארי טוב. עד היום הוא שופט בני אדם, אם יש להם סיכוי להינצל. אז מי שהיו הקשריות, כל אחד מהבחורים היה צריך להתחבא באיזשהו מחבור, והם היו מאוד מבודדים. והנשים היו אלה שקישרו ביניהם, כי קשריות, נשים שהיה להם מראה ארי, יכלו להסתתר. מה הן היו עושות הקשריות האלה? קודם כל מעבירות תוכניות. תגיד לו שאתה מגד. תגיד לו שכבשת את רמת הגולן. אז הוא אמר לי תכף. טוב, אני אנסה לגמור מהר את הסיפור. הנשים היו מעבירות גם דואר בין איש מחתרת אחד לשני, בין המפקדה לאנשים, והן גם היו מעבירות נשק. בחלק הארי של העיר היו, תכף נגיע למישהו, היו כאלה שהיו נראי, היה להם מראה הארי טוב. קנו נשק, ותזכרו, היהודים לא ידעו להשתמש בנשק. רוב אנשי מחתרת אייל בחיים לא ירו, הם לא היו בצבא, הם לא היו באימונים, לא היה להם מושג מה עושים עם נשק. והבחורות הללו, כמו פרומקה פלוטניצקה, היו נוסעות עם סל קש גדול, בתחתית הסל שמים את הרימונים והכדורים, את השריפה, שהם קנו, מעל זה שמים כמה ביצים שקנו בשוק, מעל הכל תרנגולת שמטרטרת, וכך עולים לאוטובוס. סיכנו את חייהם. פרומקה פלוטניצקה הייתה אחת מהם,
דווקא היא היה לה מראה די יהודי, אבל היא בנאמנות רבה הייתה עוברת בין כל אנשי המחתרת שהתחברו בכל מיני חורים נידחים. עוד פרט, אברהם אמר שבלי רכילות אי אפשר, אז פרקה היא הייתה גרה כאן בוורשה. היא, והייתה לה אחות בשם חנצ'ק, היא אחותה בצבי אלבקין, שלושתן היו מאוהבות עד הגג באנטק צוקרמן. חנצ'ק נספתה כאן במרד גטו וורשה, את פרקה שלחו לבן דין כדי לארגן את המרד שם, והיא ארגנה שם את המרד, וגם לשם הגרמנים הזרימו גז לתוך הבונקר, לתוך המכבסה, ששם היה, ישבה המפקדה של אייל שם. שתיהם נספו וצביה זכתה באנטק צוקרמן. נעבור ל...